הנה פעם יהיה על תרגיל שוב פעם בשיטת החצייה, שהתרגיל ידון בדבר הבא. אם יש לי תהליך של שיטת חצייה שהוא אינסופי, אינסופי, ומן הסתם בשיטת החצייה אני כל פעם עושה בקטעים של bn ו-an, האם ייתכן שה-a0 שווה ל-a1 שווה ל-a2 וכן הלאה, עד בעצם אינסוף? האם ייתכן שכל ה-a'ים שלי בתהליך אינסופי יהיו שווים בשיטת החצייה? התשובה היא לא ייתכן, כלומר הם חייבים להיות שונים, וננסה להסביר למה. אז אם אנחנו מגדירים cn שווה an ועוד bn חלקי 2, אז הגבול של n שואף לאינסוף של ה-cn'ים שלנו, הוא שווה לשורש של הדבר הזה. ועוד משהו שאני לא אוכיח אותו, הלימיט של ה-cn שווה ללימיט של ה-an שווה ללימיט של ה-bn. המשמעות של הדבר הזה היא שהשורש של הפונקציה, כלומר הלימיט של ה-cn'ים, שווה ללימיט של ה-an'ים. היות ואנחנו נניח בשלילה, אפשר לומר, שכן מתקיים ש-a0 שווה ל-a1 שווה ל-a2 שווה ל-an בתהליך סופי, אינסופי, אני מזכיר, זה תהליך אינסופי, כי בסופי התשובה היא שונה, אז נניח בשלילה שזה מתקיים, אז מפה אני יכול לומר שזה שווה פשוט ל-a0. זאת אומרת שאנחנו מסיקים שהגבול של הפונקציה, הלימיט של cn שווה ל-a0 פשוט. אבל מה זה אומר? זה אומר ש-f של a0 זה השורש של הפונקציה. כלומר זה שווה 0 פרק דרעה שמה זה שורש של פונקציה. אבל זה אומר שהתחלנו בשיטת החצייה מקטע שהוא a0 b0, זה היה הקטע ההתחלתי שלנו, שמקיים ש-f של a0 שווה 0. אבל מה זה אומר? זה אומר ש-a של a0 כפול f של b0 שווה ממש ל-0. אבל ככה לא בוחרים את הקטע הראשוני של שיטת החצייה. שיטת החצייה, f של b של a0 כפול f של b0, צריך לקיים שהוא קטן מ-0. אנחנו צריכים לקחת קטע שמחליף סימן, נכון? אם אנחנו רוצים למצוא שורש של פונקציה, מה שאנחנו עושים בשיטת החצייה, זה מחפשים קטע שמחליף סימן. פה נגיד יכול להיות a0, פה b0. שצריך לקיים את הדבר הזה, שהערכים של הפונקציות מחליפים סימן, זאת אומרת שאם נכפיל אותם קטן מ-0, לא ייתכן שניקח נקודה שיהיה שורש של הפונקציה, כי אז כבר קודם כל סיימנו את התהליך, מצאנו שורש, דבר שני, ככה לא בוחרים את הקטע של שיטת החצייה. לכן בתהליך אינסופי לא ייתכן שכל ה-A'ים יהיו שווים. אפשר לומר אותו דבר עבור ה-B'ים. עכשיו מה היה קורה אם אנחנו מדברים על תהליך שהוא סופי? התשובה במקרה הזה הייתה כן, כלומר ייתכן ש-A0 שווה ל-A1 שווה ל-A2 שווה לכו' וכו' שווה ל-AN. למה? כי בתהליך סופי אין לנו את הקטע הזה שאם אני אומר את הדבר הזה אז f של an שווה ל-f של a0, כאילו זה יכול להיות, זה בעצם מה שקורה, זה מתקיים, אבל זה לא גורר ש-f של a0 שווה 0, כי התהליך הזה לא אומר ש-an הוא יהיה נקודת השורש שלנו, ה-a הסופי. למשל, ייתכן שלמשל נעשה את הדבר הזה, נראה את זה בציור. ניקח פה איזה a0, פה איזה b0, נחלק ל-2, נגיד יצא לנו פה, נגיד פה a1, נחלק ב-2 ובום, ניפול על השורש. אבל אין שום בעיה, אנחנו לא משנים את a להיות בשורש, אנחנו פשוט מוצאים את השורש וזה הכל. כבר יהיה לנו זה p שהוא יהיה השורש, שהוא שווה ל-an ועוד bn חלקי 2, בלי להזיז את an. כלומר, an בכלל לא יגיע לנקודה הזאת. טוב, אבל לא יכולתי לעשות את זה ככה, ה-a אמור להיות כאן, כי ה-a לא זז. אז שנייה רגע, אני אעשה משהו נכון יותר. יש לנו איזה קטע, אני מזיז את a0, b0, עכשיו b יזוז לכאן, b1 יהיה כאן, לא, נגיד b1 יהיה כאן, ואז הבא בתור יהיה a0 ועוד b1 חלקי 2, נכון, a1 ועוד, שהוא יפול על השורש, או. ואז כל ה-a'ים שלי הם אותו דבר, זזתי רק את ה-b'ים, ונחתתי על השורש, אבל עדיין a0, ה-f שלו, לא שווה ל-0, ולכן
יתקיים מה שרצינו, שזה קטן מ-0. זאת למרות ש-A0 שווה ל-A1 שווה לבלבלבלה שווה ל-AN. זה בתהליך שהוא סופי, אז בתהליך שהוא סופי כן, ייתכן שכל ה-A'ים יהיו שווים, בשונה מתהליך אינסופי שהראינו מקודם. זה הכל, תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב, אם תהיתי סליחה, וזה הכל.